בא אליי ואומר לי, התחלתי לנגן גיטרה בגללך. אז אני אומר לעצמי, בואנה, מה זה? מי אני בכלל שהתחיל לנגן גיטרה בגללי? איזה כיף, איזה זכות יש לי פה. הזוכים הם... אחי, הייתי רוצה לענות לאחד מהם ולהגיד להם תודה על זה שרואים ומעריכים ואוהבים. אני מדבר אליכם. תודה. אתם גרמתם לזה להיות תופעה ולרגש כל יום. תודה על האהבה ועל התמיכה ועל הפרגון ועל הלייקים באינסטגרם ובפייסבוק ושהגעתם למופע ושהגעתם לכל המפגשים. אני לא רוצה להיפרד מכם, אבל זה הולך להסתיים מדהים, ותודה על כל רגע שהיה לנו איתכם. וואו, רגע בלתי נשכח, קשה לבחור. כזה וזה, זה הרגע שאנחנו יושבים בקומזיץ, שאנחנו שרים. גם כמה פעמים יצא לי להסתכל על הסצנה הזאת, ואמרתי, יואו. מסביב למדורה, הבמאי אמר לי, תיקח את זה ותעשה שיהיה זה אמיתי.